הכל תנור אלוהים וזאת התורה זהו, די, קצת קולע, די. יעמוד וברך החתן עבר מצווה אורי בן מים מברך התורה בכבוד ישמע חתני וקל אמונה וישמע אמונה ודאי מלא כמה חיפו והגל תינה ישמחו ויער אותו ויעשל נתיבו כן. השם עמכם. השם. ברוך אתה אדוני ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר בחר בנו מכל עמים ונתן לנו תורתו ברוך אתה אדוני וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד וקרא לחודש השני בשנה השנית צאתם מארץ מצרים לאמור שאו את ראש כל הדת בני ישראל ונשפט אותם ונתר אותם למספר שמות כל זכר לגבול אותם בן 20 שנה במועלה ואת הצבא בישראל תפקדו אותם ציב אותם אתה ואהרון ואיתכם יהיו איש למטה איש ראש לביתר אותם אמת חזק וברוך ברוך אתה אדוני אלוהינו בעולם אשר נתן לנו תורתו תורת אמת וחיי עולם אתה בתוכנו ברוך אתה אדוני אמן שבאבותינו אברהם יצחק ויעקב דוד ושלמה יתברך את החתן אחד בר מצווה דקה לראות פה מי שברך אבותינו, הקדושים והגדולים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון ושלמה, הוא יברך את התלמיד הנחמד והנעים אורי בן מיה, מלכה דעלמא יברך היטב ויזכה היטב, ומעמיקות תורתו, וכן שזכה להיכנס למצוות, כך יזכה לעשות חיל בתורה ומעשים טובים, ויזכה ועלה לחופתו שמחתו, ולחוק קרוביו ובני משפחתו וחבריו, וימלא נשארות לדבור לטובה, ויעל גמה בטוח חצה ונענה, המלאך הגואל נקרא יברך את הנערים וקרא בשם ותאמר ועמד יעקב כן יברך את כל בני חי כל בני חי שרחי כל בני חי להם ושאמור שני יעמוד לברך אבא של החתן אייל בן משה לברך בתורה בכבוד ברוך אדוני ברוך אתה אדוני שמעון, שלומיאל בן צורישדאי, יהודה, נחשון בן עמינדב, אלי, ססחה, נתנאל בן סורג, זבולון, אליה בן חלון, לבני יוסף, אפרים אלישמע בן עמיוד,
למנשה גמליאל בן פדצור, לבנימין אבידן בן גדעוני, לדן אחיעזר בן עמישדי, לאשר אביאל בן אוחד, לגד אליעזר בן דאואל, לנפתלי חירה בן עינן. אלה רואי העדה, סיימתות אבותם, ראשי אלפי ישראל. אמת, חזק וברוך. אמת תורתנו הקדושה, ברוך אתה אדוני. אלוהינו חלום אשר נתן תורתו תורת אמת וחיי העולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני. תורתנו התורה. אברהם, יצחק יעקב, ושלמה זבחי יהודה בן הוולד יצחק, השם ישמנו בחיים ושעלו רפואה שלמה. ויקח משה ואהרון את האנשים האלה אשר נקראו בשמות, ואת כל העדה הקהילו באחד לחודש השני, ואת ילדו נשפך אותם לבית אבותם במספר שמות מבין 20 שנה ומעלה לגולגל אותם, כאשר ציווה אדוני את משה ויפקדם במדבר סיני. אמת, חזק וברוך.